הלכה יומית. יש אנשים שמשתדלים לא לאכול בריה. בריה זהו ענף שלם שהוא מכניס אותו לפה, הוא מברך בורא פרי העץ, ומכניס ענף, הוא רוצה לאכול רק ענף אחד. אז זה לא נכון. הנכון, אם הוא רוצה לאכול רק אחד, אז שיאכל חצי ועוד חצי. ואז הוא לא נכנס לוויכוח אם צריך לברך ברכה אחרונה, או לא צריך לברך ברכה אחרונה. אבל אם הוא נכנס, אם הוא הכניס את כל הענב לפה, אף על פי שיש מי שאומר שצריך לברך ברכה אחרונה על העץ ועל פרי העץ, מכל מקום, להלכה, ספק ברכות להקל, והוא לא מברך.